המתנחלים רוצים לסלק גם את כל היישוב, אבל במיוחד המטרה שלהם זה לסלק את הבית ספר. הם מבינים שבית הספר פה זה העמוד התווך של הקהילה. אני מרגיש שהיהדות שלי מתבטאת בהגנה על הקהילה הזאת. תפארת היהדות היא צדק ומשפט, ופה נעשה עוול, מספח, כמו שאמר ישעיהו. אז אני חושב שהמצווה הגדולה פה זה לקיים את מצוות היהדות של כיבוד האחר, כבוד האדם, האפשרות לחינוך ולהתפרנס ולחיות בשלום ותמיכה הדדית, ההתאמרות או החמדנות, הניסיון לגרש ולספח ולהתרחב על חשבון האנשים האלה, זה דבר מקומם ועצוב. וכמובן שהדבר הזה הוא גם חותר מתחת לקיום שלנו, של איך אנחנו נחיה פה בשלום.